היום במרוקו, והחליטו לעלות. אנחנו רואים, אתם רואים את הבתים האלה באזור שם, איפה שהשוק, כל הרחבה שם הייתה רק מעברה. וכל קריית שמונה, רק הכל ג'ונגל, לא היה פה כלום, לא בתים, לא כלום, רק מעברה. ידענו שמחה ותוגה, מתמזגים בך יא אימא. ופה האורחים היו נכנסים, כולם עמדו פה לאכול סיגרים. לבכה ותחכה, תמשי מנק יא ממה, الوليدة المهمة تصدر همو يا ماما بخا الشباب بخا هبا النخ يوم النخ ليلى لخا طوفا لخا تشوفا أقول أكتفك הצור הזה, שירו צור חזק, זה פגע פה על כל הקירות. דרך אגב, לא היו כאן חדרי ביטחון, לא היה חדרי ביטחון, היה בתים כמו שזה. ואז אנחנו שמענו את הצורות, איך שאנחנו קפצנו את המדרגה הזאת, הצורות הלכו והתחזקו, הם חיסלו את הגנן פה, ממש פה, ואנחנו מהר, עכשיו היה פה סבך, היה פה המון עצים גם של הגן, רצנו מיד לתוך הבניין. רצנו, והם עלינו לקומה הראשונה איפה שהם גרים, אני הייתי ראשון, מרדכי אחריי, וסבתא יותר עמותות, נשארה למעלה. עכשיו הם נכנסו לפה, נכנסו לבית הראשון, זה הסבתא של אביחי שטרן, והתחילו מסע הרג. אני באתי עם נגמ"ש של משמר הגבול, עמדנו פה, אז מישהו בצבא אמר לנו, תעמדו שם ברתק, הסתובבנו, עמדנו שם בתצפית, ואחרי כמה דקות, או אפילו חצי שעה, בא אלינו איזה סגן צעיר, אומר, אנחנו חושבים שהמחבלים נמצאים למעלה, אתם תפתחו באש, מתי שאנחנו נפתח באש. אז אנחנו היינו בכוננות כזאת, כוננות ירי, אז התותח ירה, ואנחנו ירינו בסורו 05, היה לי 05, יריתי למעלה, ואז הכל התפוצץ כמו שמאיר תיאר, ואחר כך הכל השתתק, ואז בדקו בית, חדר, מצאו את מה שלא מצאו. ידענו שמחה ותוגה, מתמזגים בך יא אימא. אני הייתי מבוגרת, הייתי בת 17, הייתי נורא פוחדת לעלות כשהייתי באה, אז הייתי עולה דרך המרפסת כל הזמן. כולם עלו במרפסת. אבא שלי אומר, מה אתם עולים מהמרפסת? מה? המתים לא התעוררו, הם תמיד מתים, זהו. וממי צריך לפחד? אז הוא אומר, רק מחיים. בדיוק, מהמתים לא צריך לפחד רק מהחיים. אז הוא אמר, לקח בקבוק את הערק שלו ואת התיק שלו והלך ישן על הזקן. כדי להוכיח... כל הלילה ישן שם. אמא שלי אומרת לי, תחלומי מונה. دو فرحة لبكى وتحكى تمشي منك يا ماما الوليدة المهمة تصدر זה בית ספר נמבר. يا ماما الوليدة المهمة تصدر هموم يا ماما بخا الشباب بخا هبا النخ يوم النخ ليلى